בוקר טוב, ברוך הבא לתוכנית הבוקר של חיים כהן. אנחנו יוצאים כאן לשידור החי כמו תמיד ביום ראשון, אנחנו יוצאים לשידור החי ב-10:30. תצטרפו אליי כאן לשידור החי. תוכנית הבוקר של חיים כהן, כל מי שמצטרף כמובן, יש לנו את הנועל יום שלנו, שזה בעצם כל מי שמצטרף לכאן רושם את השם שלו, מאיפה הוא מגיע לארץ, מאיפה הוא מגיע בארץ, איזה מגניב, יש פה כל מיני דברים כאלה. איפה הוא מגיע בארץ, אז שימו לי את שמו שלכם, אל תהיו כאן זובים, היום אנחנו הולכים לדבר, אני יודע, הכותרת היא די בומבסטית, רגע אחד, תנו לי פה לסדר משהו אחרון, מגניב. למה זוגיות זה בעצם הדבר האחרון שאתה צריך כרגע? הרבה מכם, אני יודע, או רווקים או נמצאים בזוגיות מסוימת, ואני כאן כדי להגיד שלחלק ממכם הזוגיות שאתם מחפשים או שאתם נמצאים בה עוצרת אתכם מלהגיע שאתם רוצים להגיע. תצטרפו אליי לשידור החי, אני חיים כהן, נשמח לשמוע מכם בתגובות למטה, אם אתם שומעים כמו שצריך, אז פשוט תרשמו כן. אנחנו יוצאים כאן לשידור החי, כוס מים. וככה כשמצטרפים לשידור אני רוצה להגיד שתי תודות. התודה הראשונה, אחרי מהפלאפון שלי קצת עם ראייה נמוך, או עכשיו אני רואה כמו שצריך, מעולה, עכשיו אנחנו מסודרים, הכל טוב. רוצה להגיד שתי תודות, התודה הראשונה זה לכל מי שכבר הצטרף לסדנה שלי בשמיני לשמיני, בית ציוני אמריקה ביום שלישי. תודה רבה לכל מי שהצטרף ולקח כרטיס, אני יודע שהרבה מכם מגיעים עם חבר או זוגות או שלישיות או רביעיות, מצפה לכם אירוע חבל, אז מה, אני יודע שהרבה מכם שרכשתם כרטיס לסדנה ואתם מגיעים לאירוע הזה, אני יודע שאתם צופים בשידורים חיים שלי ובסרטונים שלי, אז תודה רבה לכם, אתם לא תתחרטו. והדבר השני, זה תודה לכל מי שהשתתף במבצע הקיץ שלי, המבצע הקיץ הכי גדול שאני עושה זה בקיץ, מבצע הקיץ זה בפעם בשנה, 2016 היה טירוף, 2017 בכלל, אנחנו בקושי עומדים בזה, נשארו לזה עוד יומיים, תודה רבה לכל מי שלקח את התוכניות שבמבצע, אחת או שתיים או יותר, ואז שוב באמת תודה רבה, זה ממש מחייב להתעלב לראות כמה אנשים לוקחים צעד קדימה, לא רק צופים בסרטונים ככה, אלא ממש לוקחים צעד קדימה ובוחרים בתוכניות שלי, אז מודה לכם מאוד. אז ככה, כל מי שמצטרף לשידור, אנחנו יכולים לדבר בעצם על למה זוגיות זה הדבר האחרון שאתם צריכים כרגע. יש לנו בעצם, מהרגע שאנחנו נולדים, בעצם מסלול מכוון שמחנכים אותנו לפיו. אוקיי, אתה קם בבוקר, נולד, יוצא מהבטן של אמא שלך, בום, מנחיתים עליך איזשהו מסלול, גן חובה, גן רגיל, גן זה, פעוטות, בית ספר, כיתה א', ב', ג', ד', בונים לנו מסלול ואתה מרגיש שבעצם בסופו של דבר בחיים שלך אתה עולה לאנשהו, אתה עולה למסלול מסוים, ויום אחד אתה תגיע לשם. וזה שקר, זה אשליה, זה לא באמת קיים, אין דבר כזה מסלול, אין דבר כזה סדר. אנחנו יצרנו את זה בחברה, אם אתה תלך לאפריקה, ואתה נולד במדבר, אז המסלול שלך זה לשרוט היום, זה המסלול בעצם. זאת אומרת, המסלול שלנו הוא לא באמת קיים, אין דבר כזה בית ספר, תיכון, פסיכומטרי צבא, אוניברסיטה, טיול אחרי הצבא, זה לא קיים. זה משהו שהוא מוסכמה חברתית. קודם כל חשוב להבין את זה. וכמעט כל דבר שאנחנו עושים, אלא אם אתה לא חושב על זה באופן מודע ומתכנן את החיים שלך באופן מודע, שאתה יודע כל יום מה אתה עושה, לאן אתה הולך, מה יהיה לך בחודש הבא, אם אתה לא באמת מכוון את זה, אז בסופו של דבר אתה הולך לפי מסלול של מישהו אחר. או מסלול של הבוס שלך, או מסלול של הלימודים, או מסלול של ההורים שלך, או מסלול של האישה שלך, או מסלול של החברים שלך. אם אתה לא בונה לעצמך משהו, אתה בדרך כלל הולך בכיוון של מישהו אחר. אוקיי? זה פשוט מאוד. אם אתה לא החלטת מה אתה תעשה היום, החיים החליטו בשבילך. אוקיי? כנראה זה הרבה טלוויזיה, פלאפון, חברים, לא משהו מהותי ובונה לטווח ארוך. אז אני יכול להראות לך למה בעצם גם זוגיות, זה בעצם מוסכמה חברתית שזה בתכלס הדבר האחרון שאתה צריך עכשיו לחיים שלך. ואני יודע שזה נשמע קצת בומבסטי, אז ככה כל מי שמצטרף אליי, אני כבר רואה שיש לנו פה אבאמים שצופים בי ככה ולא משתתפים, אז בחיים שלכם אולי אתם ספקטייטורס שצופים באחרים, אבל פה אני מבקש מכם, כשאתם פה להצטרף לשידור, אז תרשמו מאיפה אתם, כמו שאבי רשע, כמו שכולם רושמים, מאיפה אתם בארץ ומה השם שלכם, כדי שאני אדע טיפה מי מדבר איתי פה, מי נמצא, מי מאזין לי, אולי אתם בעבודה, בלימודים, באוטו, באוטובוס,
אז ככה, תרשמו לי מאיפה אתם בארץ, האם שומעים אותי טוב, האם אתם שומעים אותי טוב, 1, 2, 1, 2, בדיקה, תרשמו לי כן למטה אם כן, כדי שאני אדע אם לרוץ ככה על החומר. מעולה, תודה רבה לכל מי שמגיב למטה. בוקר טוב לאנדרי, לאבי, לעמית, ליובל. אז ככה, מה זה זוגיות? זוגיות זה בעצם אומר שאתה קם הבוקר, אתה נמצא מול פרטנרית שלך, מול בת זוג או מול בן זוג, ו... אתם חיים ביחד, אתם עושים דברים ביחד, וזה זוגיות, אוקיי? פחות או יותר, אני יודע שאני מתמצת את זה מאוד. עכשיו, הרבה אנשים רוצים זוגיות מהסיבות הלא נכונות, אוקיי? הרבה אנשים רוצים זוגיות, להגיע לה כבר חתונה, טבעת, אנשים חיים לתוך מסלול שאחרים בנו, אוקיי? חתונה, הלחץ הזה, אירוע מטורף, פשוט הכניסו להם איזה מוסכמה חברתית למוח, שזה חובה, שזה, אם אתה לא עושה את זה, אתה מוזר, אתה חייב להתחתן כמה שיותר מהר, למצוא, להביא ילדים, ואלו אנשים שאין להם באמת חזון לחיים שלהם, אין להם באמת מטרה, אין להם באמת שאיפות גבוהות, הם הולכים לתוך מסלול בלי לחשוב אם הם רוצים את המסלול הזה. אני רואה הרבה מאוד זוגות מתחתנים סתם, כי הגיע הזמן, או כי משעמם להם, או כי אולי זה יעזור לזוגיות, או כי המשפחה לוחצת. אוקיי, אני חי את החיים שלי בצורה אחרת לחלוטין. אני חי את החיים שלי בצורה כזו שאני קובע מה יהיה. אני לא הולך לפי חוקים של איזה מישהו שבנה אותם, חפש אישורים מאחר. אני קובע מה יהיה. מה יהיה זה מה שאני רוצה שיהיה אחד לאחד, לא יהיה שום דבר אחר מזה. אני לא מעניין אותי מה אחרים חושבים, או מה הם יסכימו, או איך אני אראה. לא מעניין, זה לא, אני לא סופר אותם, אני לא סופר אף אחד. ככה אני חי את החיים שלי, אין מוסכמות חברתיות, יש את המסלול שלי. אני הייתי בגיל 16, מסתכל על אחרים, רואה אבאמים, רואה זומבים חיים אחד אחרי השני, אף אחד לא שואל שאלות. אנשים הולכים אחרי אותו מסלול כמו כולם, מסתכל עליהם, בוא נה, זה מטומטמים, מה זה? מסתכל, אני רואה טמטום, עד היום אני רואה את הטמטום הזה. אבל למדתי לנצל את זה, למדתי לנצל את זה טובה. ראיתי שאין תחרות, כי אם אני עכשיו בונה לעצמי מסלול ורוצה לחיות כמו שאני רוצה לחיות ורוצה לייסטייל מסוים שאני קרא בו כבר, אני נהנה מה שאני עושה, זה קל מאוד. כל מה שצריך לעשות זה להחליט מה אני רוצה, לשאול איך אני עושה את זה, לבדוק מי עשה את זה לפניי, ללכת להיעזר בו ובום, אני משיג את זה. ככה השגתי את זה, דרך אגב. בגיל 16 אני זוכר את עצמי, הוצאתי מייל, אם אתה רשום לרשימת מיילים שלי או בפייסבוק, אתה תראה את זה, על פופקורן. והיה לנו, היו מציעים לי פופקורן בפנימיה שהייתי גדל בה, הייתי באטרף, הייתי כאילו, וואו, פופקורן, יא! אוקיי, שלשום הייתי פה עם פופקורן בבית שלי, עם חברה שלי, חפיסות של פופקורן מפוזרות כזה, ראינו איזה סרט, אני לא גדול של פופקורן, אבל ראינו איזה סרט, והיה פופקורן מפוזרים בכל השעה, שפע של פופקורן, אוקיי? שפע של פופקורן. ואז היה כאילו מטורף מבחינתי, היום זה כאילו נמצא ככה, וזה ממש ריגש אותי, כי אני בניתי לעצמי חיים היום עם הרבה מאוד השקעה, שנים ואנרגיות והרבה מאוד הוצאות כספיות ויועצים וקורסים ולמידה והתפתחות אישית בלי סוף, מגיל מאוד צעיר, כדי להגיע למצב שאני לא חייב דין מחשבון לאף אחד, אני חופשי, אף אחד לא אומר לי כמה כסף אני אעשה או כמה לא אעשה, אף אחד לא אומר לי מה לעשות, לי היה מאוד חשוב להגיע למצב כזה בחיים שלי, והיום אני נמצא במצב כזה, ואני אומר לכם שזוגיות זה הדבר האחרון שאתם צריכים עכשיו, לא כי אתם לא צריכים זוגיות, אלא כי אתם צריכים לשקול למה אתם בכלל רוצים זוגיות. הרבה אנשים נכנסים לזוגיות כדי למלא חוסר. יש להם איזשהו חוסר, הם לא שלמים באופן עצמי, הם לא בטוחים בעצמם באופן עצמי, והם צריכים מישהו אחר שיספק אותם, מישהו אחר שימלא אותם, מישהו אחר שיגרום להם להגיד שהם שווים משהו. וזה תמיד גרוע, זה תמיד נוראי. להיכנס לזוגיות ככה, אתה תמיד תהיה תלוי בבן אדם האחר. כל שבוע יהיה איזשהו ריב על משהו, כי אתה חשבת שאולי יעזוב אותך, אולי אתה לא רואי לעזוב אותך, אולי אתה לא מרגיש כבר שאוהבים אותך, או חרדת נטישה, או כל דבר כזה או אחר. אוקיי? אם אתה נכנס לזוגיות, כל זוגיות, כל מערכת יחסים שהיא, ממקום שחסר לך, ואתה רוצה למלא, אתה רוצה לקבל משהו, זה תמיד מגמרה. תמיד. הדרך נכונה להיכנס לזוגיות זה כשאתה רוצה לתת משהו, אתה מלא, אתה כבר מלא, כבר מסופק, כבר בטוח, אתה לא צריך מישהו בשביל לספק את זה, אתה כבר מלא, ועכשיו כל בן אדם שאתה נפגש איתו, בין אם זה חבר חדש, בוס חדש, לקוח חדש, עובד חדש, זוגיות חדשה, בת זוג חדשה, אתה כבר מלא, אתה נותן, אוקיי? זה לא מה שאתה לא מקבל,
אתה מקבל. אבל אם אתה לא מקבל מן היום אחד, או יום אחד היא לא נקראת לך הרבה יחס, או יום אחד היא מצוברה אחת, אתה רגוע, אתה לא תלוי בה. רוב האנשים נכנסים לזוגיות תלויים אחד בשני. אני תלוי בך, את תלויה בי. ההפך, זה מה שעובד. ההפך זה אומר, אני נכנס לזוגיות כדי לתת, את נכנס לזוגיות כדי לתת, ביחד אנחנו מעצים אחד את השני, גודלים ביחד. זו זוגיות שאין הרבה כמוה. כי רוב האנשים לא נכנסים לזוגיות כדי למלא את הבן אדם השני, הם נכנסים כדי למלא את עצמם. וזוגיות זה הדבר האחרון שאתה צריך עכשיו אם אתה באמת מפתח עסק, או רוצה לגדול עסקית, או רוצה לגדול כלכלית. כי זוגיות זה זמן, אתה צריך לתת זמן, יחס, אנרגיה, השקעה, פוצי מוצי, להיות עם הטלפון, ו... לא הרבה מצליחים לבנות זוגיות בו זמנית, לבנות עסק חדש בו זמנית, לתתו המשפחה שלהם. באמת, אם אתם רוצים, אני אגן אתכם דוג, אם אתם רוצים להיות מצב שאתם חופשיים, אתם עושים מה שאתם אוהבים, עושים איזה כסף, לא דווקא מיליונרים, אבל נהנים מהחיים שלכם בלייפסטייל, תשים חופשות, נהנים, לא תלויים בכסף, לא דואגים על הכסף, אז אתם חיים בסרט, אם אתם חושבים שאתם יכולים ללכת למשפחה שלכם כל שבת, כל שישי, לצאת עם חברים כל שבוע, אתם חיים בסרט, באמת, אתם פשוט חיים בסרט, אם אתם חושבים שאתם יכולים לעשות את זה, זה לא יקרה. זה דורש הרבה הקרבה, ולרוב האנשים לא יהיה מקום לזוגיות. אולי סטוצים פה ושם, אבל לא יהיה מקום לזוגיות, כי זוגיות דורשת הרבה זמן. ואם יש לך זוגיות היום, אז זה לא אומר שאתה צריך לעזוב אותה, אבל זה אומר שאתה צריך לחשוב על העתיד שלך בצורה אחרת לחלוטין, כי זה דורש הרבה מאוד הקרבה של הזמן שלך לעבר העתיד שלך. אני היום לא יכול לעשות הרבה מאוד דברים שאני רוצה לעשות. אוקיי? מה זה אומר? אני לא יכול להיפגש עם כל אחד היום. אני לא יכול לבזבז את הזמן שלי, אוקיי? אני מאוד אנלי לגבי הזמן שלי. יש פה טיימר, אוקיי? הטיימר הזה ביתי לכל מקום שאני הולך אליו. כל מקום עסקי, כל מקום, כל פגישה, כל... אני יודע מה אני עושה, אני יודע מה, כמה זמן נשאר לי, אני יודע מה אני עושה בכל שנייה היום. חשוב לי מאוד. אני לא יכול לבזבז את הזמן שלי סתם. אני לא יכול להיפגש סתם עם אנשים, סתם. כל מה שאני עושה חשוב לי, כי... אם אני רוצה באמת כל שבוע, היום אני יכול לאפשר לעצמי, כל שבוע לשבת עם המשפחה שלי, כל שבוע לצאת עם הבת זוג שלי, לאן שבא לי, כל שבוע לנות, כל שבוע לטופים, כל שבוע מסעדות, כל שבוע לנגן, כל שבוע ליצור משהו. אם אני באמת רוצה חופש כזה, אז כדאי מאוד שבזמן שאני עובד, שאני מאוד מאוד אנלי לגבי הזמן שלי. הפלאפון שלי, אתם זוכרים, אמרתי לכם, נמצא מתחת לספה הזו. לא מעניין אותי הפלאפון, אני בקושי נמצא איתו. אוקיי, אז זה אומר שאתם בזוגיות שלכם, אם יש לכם אישה או חברה או בן זוג או בת זוג, זה אומר שאתם צריכים להציב סטנדרטים חדשים, להגדיל את הגבולות. תקשיב, מ-1 עד 3 אני לא פנוי. יש לי בחור שהוא גם לקוח שלי, לקוח עסקי שלי, שכל הזמן עם המשפחה שלו היה, כל הזמן תלויים בו. שם להם גבולות, אמר להם, תשמעו, בין 10 ל-2 לא פנוי. עובד על הדברים שני. לא להתקשר אליי, לא לדבר איתי, אני עסוק. והוא מכבה את הטלפון, או שהוא שם אותו לשקט או משהו כזה. אבל הם כבר התרגלו לא להפריע לו בשעות האלו. ואנשים התרגלו אליכם לפי מה שהם תרגילו אותם. כי אנשים המתייחסים אליכם בצורה שאתם אפשרתם להם להתייחס אליכם בעבר. מה שאתם מאפשרים ממשיך. לכן, זוגיות זה משהו שצריך לקחת ממש לחשוב עליה, האם אתם באמת רוצים זוגיות? יש לי אנשים שמגיעים לקורסים שלי, בין אם זה לסמינר דונמיס, שזה סמינר שנקרא הנוסחה שלך לעוצמה אינסופית, או הקורס שלי אטלוס, שאנחנו לומדים שם איך לפתח יותר קריזמה, אישיות מגנטית, להיות יותר עם חופש כלכלי, להבין מה זה כסף. ואנשים קולטים שחלק מהשאר, שהם לא רוצים זוגיות בכלל. הם לא באמת רוצים זוגיות, הם עד עכשיו חיפשו איזושהי מישהי שתמלא אותם, והם עכשיו פתאום חופשיים מזה, והם טסים קדימה למטרות שלהם. לפתח את הרעיון העסקי, את הסטארט-אפ, לפתח, למצוא עבודה חדשה, או לעבור מההורים, או לפתח גוף, הם נכנסים חזק למטרות שלהם. וזוגיות, בהרבה מאוד מקרים, אנשים שנכנסים לזוגיות, הם נהפכים לגרסה הישנה שלהם, לגרסה החלשה שלהם. פתאום מתחילים לאכול אוכל גרוע, אוכל לא בריא, מתחילים להשמין ביחד. אני אגיד לכם משהו, אני בן אדם שהוא קצת... הראש שלי לא עובד כמו שראש בן אדם רגיל. אני רואה זוגות, אני בא לי להקיא. באמת, בא לי להקיא. אני רואה אבא מחזיק את הילד שלו, והכרס שלו יוצאת החוצה, נשפכת ככה. אני מסתכל עליו ואני מרחם על הילד. מה זה? אני רואה אתמול זוג, אבא ואמא, ליד הקניון.
עם שלושת הילדות שלהם. האישה קוראת לאבא, יא דפוק, איזה דפוק אתה. ואבא מחייך. אין מודלים לחיקוי, אוקיי? זה לא מפתיע אותי למה לקח לי הרבה מאוד זמן ללמוד מה שאני יודע היום. לא מפתיע אותי למה הרבה מכם תקועים בחיים שלכם ולא נמצאים איפה שאתם רוצים להיות. אין מודלים לחיקוי הרבה סביבנו, אוקיי? אין הרבה כאלה. אין. אין הרבה כאלה. אם אתה באמת רוצה זוגיות, אתה צריך לחשוב למה אתה רוצה זוגיות בכלל. האם אתה בא לשם בשביל שיספקו אותך? זה תמיד ייגמר רע. אתה תמיד יהיה נידי, אתה תמיד יהיה... נידיות זה הדבר הכי גרוע שגבר יכול לשדר. אני צריך אותך, אני צריך אתכם, אני צריך אותך. זה הדבר שמרחיק אנשים ממך, כאילו, כאילו מפוזר עליך אנטרקס ואיידס וסרטן בו זמנית. זה נידיות. ואנשים שהולכים ונכנסים לזוגיות, נכנסים תמיד מהסיבות הלא נכונות, וזה הורג אותי. סתם, אנשים יהיו שנים ביחד רק כדי לא להיות לבד. אנשים יהיו בזוגיות שמקים אותם ורק כדי לא להיות לבד. ואני אומר שהרבה מאוד אנשים צריכים להימנע מזוגיות עכשיו, להתמקד בעסק שלהם, להתמקד במטרות שלהם, כי הבת זוג שלך או הבן זוג שלך הם לא החיים. הם לא המטרה. אני יודע שהמסלול שמחנכים אותנו מגיל קטן, לרדוף אחרי האוניברסיטה והתואר, ולשלם עשרות אלפי שקלים למוסדות לימוד, רק בשביל שלא תעשה שום דבר שקשור למה שלמדת, או שכן תעשה, ובתכלס אתה סובל, או קצת לא נהנה, ומשלם את החופשות של הבוס שלך, בזמן שהוא יוצא עם האישה הקורסית שלו, לחופשות במטוס הפרטי שלו, או במטוס של החברה, או על חשבון החברה, ואתה במשרה, טיק, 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 או פק, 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 אוקיי? זה מה שיקרה, זה מה שקורה לרוב האנשים היום. אנשים נכנסים לסיטואציות מהסיבות הלא נכונות. אתה, המטרה היחידה שלך, המטרה היחידה שלך, הוא להבין מהו החזון שלכם, וללכת ולרדוף אחר החזון שלכם ולהשיג אותו. הבת זוג שלך, שלך והבן זוג שלך, או הבית, או הדירה, או החבר, או כל דבר כזה או אחר, זה דברים שנכנסים למרוץ שלך. אוקיי? זה המרוץ שלי. יש דברים שנכנסים, אם זה בן זוג, אם זה חבר חדש, אם זה עוד לקוח, אם זה עוד אפליקציה, whatever. אבל הכל נכנס לתוך השביל שלי. אני לא יוצא מהשביל שלי ונכנס לשבילים אחרים, מסלולים אחרים של אמא או סבתא רוצה, יש לי אנשים באים סבתא שלי רוצה שאני אתחתן. וואלה, הסבתא שלך גם שמה לך תחתונים כשאתה קם בבוקר? מה זה משנה מה היא רוצה? שתרצה. או, הסבתא של החברה שלי רוצה שאני אתחתן איתה כבר. ו? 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 מה עוד? מה הירקן רוצה? גם הירקן אתה דואג מה הוא רוצה? אנשים תקועים כל כך הרבה מה אחרים רוצים. פאק דם. תעשה את מה שאתה רוצה. זה השביל שלך, דברים נכנסים. אתה רוצה בת זוג? יופי, נכנה, היא משתלבת לאורך החיים שלך. אתה עובד עכשיו 8 שעות על הסטארט-אפ שלך ביום, אולי היא נכנסת להשביל. אתה לא מוריד את הסטארט-אפ בשביל לשביל של זוגיות. אתה מכניס את זה. המטרה שלך היא הדבר הכי חשוב שיש. אתה מכניס דברים לשם. הדברים שבדרך הם לא המטרה. הבן זוג שאתה תחפש הוא לא המטרה. הוא לא ייתן לך סיפור גדול שתחפשת. הסקס שאתם מחפשים, הוא לא ייתן לכם את האושר האלה, לא, זה הכל דברים זמניים. אתה מפתח זוגיות, אתה מפתח קשרים עם הבת זוג שלך, עם החברים שלך, עם העובדים שלך, עם הלקוחות שלך, עם הבוס שלך, עם המשפחה, כדי להוביל את הכל לתוך המטרה, החזון שלך, הלייפסטייל שאתה רוצה, הרעיון שאתה רוצה להקים, הבית ספר שאתה רוצה ליצור. ההשפעה של, אתה יוצר את כל זה בשביל לעשות את זה. לא מחבל, לא נותן לזה להשיח אותך, אלא אתה משלב הכל לתוך זה. ככה אני חי היום, אני משלב הכל לתוך זה, אני מחנך את כולם להגיע לשביל שלי, לא יוצא לשביל שלהם. כן, אני מאוד אגואיסט, אני מאוד חשוב לי לחיות כמו שאני רוצה לחיות, כי אחרת... אני לא יוכל ליהנות עם החברה שלי, או עם החברים שלי, או עם המשפחה שלי. אני לא יוכל להיות עם לייפסטייל כזה, אם אני לא יהיה מאוד פדנט לגבי מה שאני רוצה לעשות.
ורוב האנשים נותנים לה הכל להסיח אותם. חבר מתקשר לי, אוקיי, אני בא. עבד על הסטארט-אפ שלו, עבד על הרעיון שלו. חברה שמתקשרת, אני רוצה אוכל. טוב, אתה הולך. תכניסו את כולם למסלול שלכם, תבינו מה המסלול שלכם, מה אתם רוצים שיהיה, ולכו אחריו. תפסיקו לתת לאנשים להסיח אתכם מהרעיונות שלכם. תפסיקו לתת לאנשים להסיח אתכם מהרעיונות שלכם. הזוגיות, אני מאמין שזוגיות זה דבר שצריך להיות בחיים שלכם, רק אם זה משהו שמתווסף לחיים שלכם. אם אתם תולים את האושר שלכם בזוגיות, או בכל דבר אחד כזה או אחר, אתם תמיד תסבלו, אתם תמיד לא תהיו מסופקים, תמיד. תמיד, אתם תרדפו עוד, אתם השיגו את הבחורה, השגתם אותה, יופי, עכשיו זה הדבר הבא. זה אף פעם לא יספיק. העושר והביטחון והסיפוק צריך לבוא מבפנים. אז קודם כל, תסתפקו במי שאתם ותלמדו להיות לבד לפני שאתם נכנסים לזוגיות. אנחנו נסיים את השידור החי. יש לנו בקרוב את הסדנה שלי בשמיני לשמיני. תודה רבה לכל מי שנשאר, מי שלא נשאר, לכו תצטרפו עכשיו, הודעה מיוחדת. אז כל מי שצפה בו עד עכשיו, כל הכבוד, כי הנה הודעה מאוד מיוחדת. וחשוב מאוד לפתוח את האוזניים, כי היא מסתיימת באחד בצהריים. אז תקשיבו. אחד, יש לנו מבצע קיץ של 50-60% הנחה על שלושת התוכנות הכי פופולרית שלי בשנים האחרונות. והמבצע הזה נגמר עוד יומיים, הוא כבר רץ 5 ימים, חבל הזמן. זה נחטף במעדפים. עכשיו, כל מי שנמצא בשידור החי הזה מקבל 10% תוספת הנחה על ההנחה שכבר קיימת עד שעה 1. הקוד קופון הוא Live25, קוד קופון רשום לכם למעלה בפוסט או למטה איפשהו שם בתגובות, Live 10. לכו, אם אתם רוצים או חשבתם לנצל את המבצע הזה של הקיץ, שמסתיים ביום שלישי הזה, אז יש לכם תוספת של 10% הנחה שתקפה עד השעה 1 היום, פלוס 50-60% הנחה על שלושת התוכניות שלי במבצע. רוצה להגיד תודה רבה לכל מי שהיה בערוץ הזה. תשבו עם מה שקלטתם פה. אל תעשו פעולה, אתם לא צריכים לעשות את הזוגיות שלכם או לוותר על זוגיות, אלא תשקלו את מה ששמעתם פה, תחשבו על זה. תבינו מאיפה אתם נכנסים לזוגיות שלכם. וזה ישפר לכם את כל האיכות חיים שלכם. תודה רבה לכל מי שצפה. אנחנו נתראה בשידור החי, תוכנית הבוקר של חיים כהן, כל יום ראשון ב-10:30, לפעמים 10:32, מה לעשות, אני לפעמים קצת נדחפה לי פה איזה משהו, איזה שיחה עם לקוח, אז קרה, אבל 10:30, כל יום ראשון 10:30, נתראה בשידורים החיים הבאים. מי שרוצה לנצל את המבצע של הקופון, יש לכם לינק למעלה או למטה, תלחצו עליו, תשתמשו בקופון Live 10, בשביל לנצל את המבצע, התוקף של הקופון 10% הנחה הוא עד השעה. אחד. עכשיו, ראיתי שפה איזו שאלה, אנחנו ניקח ככה איזה 2 דקות לשאלות, אז מי שיש לו שאלות, תחשבו את זה עכשיו, יש לי איזה 1 דקה, כמו שנכנס פה לפגישה, אז תחשבו לי איזה, את השאלה שלכם, ואני אענה לכם, תודה רבה בינתיים, נגיד לאבי, לאנדרי, ליובל, לעמית, לעדן, לזיו, זיו מדימונה, תודה רבה לאדיר, למוטי ולדוד ולרוני שהצטרפתם לשידור החי. אני רואה שהשאלות לוקח להם זמן להגיע כי הקליטה פה איתית או משהו. הסדנאות והסמינרים שלי חבר'ה מגילאי 17 ומעלה, לא מתחת. בוקר טוב לכולם. אז תודה רבה לכם, שיהיה לכם אחלה יום. אני רואה שהשאלות ייקח להם זמן להגיע. אולי אני אענה לך אחר כך בתגובות, כי אני פשוט צריך לזוז עכשיו. תודה רבה לכם, תשתמשו בקופון, חבר'ה, אל תפספסו את זה, המבצע הכי גדול שיצא ב-2017, לא יחזור עליו, זה כל פעם בשנה, יום בוס.